עצמם כשמאלנים, אני מגדיר את עצמם כשמאלנים. הטקסט הזה הוא טקסט כואב שנכתב בקיץ, כי אנחנו שאלנו את עצמנו איך זה יכול להיות שב-92 המחנה שלנו, מחנה השמאל הציוני, היה 60% מהכנסת הישראלית כמעט. 44 מנדטים של רבין, 12 מנדטים סליחה, 60 מושבים כמעט, לא 60%. איך זה יכול להיות שב-92 יהיו 44 מנדטים לרבין ו-12 מנדטים למרץ, כמעט 60 כיסאות בכנסת ישראל. מי שחושב שמאז היה איזשהו שינוי דמוגרפי ששינה את ישראל, טועה. לא היה שום שינוי דמוגרפי. לא עלייה רוסית ולא עליות אחרות, ולא יותר חרדים ולא יותר ערבים. זה פחות או יותר אותו דבר, ומי שמתעניין ממספרים, אני אחר כך אפנה אותו למספרים. אני חושב, אנחנו חושבים שהמצב אפילו השתפר ב-92, משום שרוב גדול של החברה הישראלית מאמין במסרים שלנו. הרוב הגדול של החברה הישראלית חושב שצריך לסיים את הכיבוש, חושב שצריך לחלק את הארץ, חושב שהפתרון של סכסוך הלאומים פה, בארץ ישראל המנדטורית, הוא אותו פתרון של בן גוריון מ-47. לאמץ תוכנית חלוקה, לחלק את הארץ, גם אם יש שלום וגם אם אין שלום. גם אם אפשר להגיע להסכם וגם אם אי אפשר להגיע להסכם. גם אם יש קסאמים וגם אם יש רקטות וגם אם יש טילים. משום שכשבן גוריון קיבל ב-48 החלטה להכריז על המדינה ובעצם לקבל את תוכנית החלוקה ובעצם לקבל את החלוקה שהעולם הכתיב למדינת ישראל הצעירה, הוא ידע שבעוד רגע, אחרי ההכרזה שלו, כל צבאות ערב עומדים לפלוש לישראל ולנסות לדחוק אותנו לים. ולמרות הכל, הוא קיבל את ההחלטה הזאת, כי הוא הבין שאין החלטה ציונית אחרת. ושאנחנו נצטרך להגן על המדינה מהגבולות, אין לנו דרך אחרת. ויצאנו למלחמת השחרור.